שמי סנדרה אליאש, ואני הצטרפתי למעגל ריפוי בטבעון. אני הייתי בתור מתרגמת, מבינים לפי המבטא שלי, שאני מארגנטינה, ורציתי ממש להזמין את האנשים, במיוחד עם אנשים, היום הגיעו הרבה אנשים הפרעות אכילה, ואני ממליצה בחום להצטרף למעגל, ולחוות את החוויה של להיפגש עם המאסטרו קונסטנטינו, שהוא יסתכל לבנות בעיניים וגם לאימהות, וזה מאוד יעודד אותם ומאוד ייתן להם את הדרך להמשיך הלאה. אני יכולה לשאול שאלה? כן. איך הרגשת? זאת הייתה חוויה מדהימה. אני בתור מתרגמת, אז לא חוויתי את החוויה של המעגל, אבל הייתה אנרגיה נהדרת בתוך המעגל, והאנרגיה, אפילו שהוא לא הסתכל לי בעיניים, זה היה מובן מאליו שהאנרגיה זרמה בכל המעגל, בכל השעה וחצי שהיינו ביחד ושרנו ביחד, ומספיק להסתכל לו בעיניים ולטוב לב שלו בעיניים, שממש מרגישים את הריפוי ואת הפתיחה של הלב. תודה רבה. בבקשה.